מלחמת גוג ומגוג תהיה מלחמה דתית בין הנוצרים לבין המוסלמים. העילה למלחמה תהיה ירושלים, הם יבואו נגד עם ישראל וידרשו מאיתנו את ירושלים, וכשיבואו נגד ישראל, פסוק מפורש, ואספתי את כל הגויים אל ירושלים למלחמה. מה שיגרום למלחמת גוג ומגוג על פי הנבואות שבידינו, זו ירושלים. גוש נוצרי וגוש מוסלמי התאחדו נגד ישראל, תנו את ירושלים. כשלא נרצה לתת, יאיימו במלחמה. כותב המלבים, אבל כשיבואו נגדנו, יפרוץ סכסוך ביניהם ויקו אלה באלה מפני שאמונתם מפורדת. וזו הסיבה העיקרית של גוג ומגוג. עושה שני גושים, מקים אחד בשני. אגב, מאוד מעניין, רומא זה נצרות. ובבל זה עיראק, שהיא מדינה מוסלמית. אלה חריבו בית ראשון, אלה בית שני. ויחזרו שני גושים, יקו אלה באלה. אז זה קודם כל המטרה המרכזית של גוג ומגוג לפני ביאת המשיח, לשלם להם על כל הצרות שעשו. האם אנחנו נסבול או לא, תלוי מעשיהם של ישראל. אם עם ישראל מתוקן הולך בדרך השם, אז זה רק להם. אם לא, אז הקדוש ברוך הוא משתמש בגוג ומגוג להפעיל עלינו לחץ כדי שנתקן את מעשינו, כי הגיע הזמן שמשיח צריך לבוא, זמן קבלת השכר, מלך יהודי על כל העולם. יש הרבה סיפורים על המלך בפראג, שהיה מאוד אוהב את רבי יונתן אייבשיץ. היה מלומד גם ביהדות, והיה שואל אותו הרבה שאלות ביהדות, רבי יונתן אייבשיץ. תמיד היה מרשים אותו בתשובות. המלך קורא רק שעם ישראל ישלוט על כל העולם. שואל את רבי יונתן, איך יכול להיות שאתם תשלטו על העולם? זה נשמע הגיוני בתור אדם רציונל. אמר לו, אדוני המלך, אני עכשיו ממהר לשיעור שלי, עם לי התלמידים בישיבה. אני אחזור כדי לתת תשובה. בינתיים, תן הוראה שיביאו לחדר בארמון שלך 70 תרנגולי קרב ואפרוח אחד. יש תרנגולים כאלה שאוהבים להתקוטט. תביא 70 כאלה ואפרוח אחד. המלך ידע שאם הרב מבקש, יש סיבה. אמר לו, אבל יש לי בקשה אחת, עד שאני חוזר, לא לתת להם בינתיים מזון. כשאני אחזור, ניתן להם לאכול. טוב, הם הביאו אותם כשהם שבעים, אבל אחרי כמה שעות מתחילים להיות רעבים. חזר הרב, אומר למלך, בוא תסתכל עכשיו מהחלון מה קורה בפנים, תכניס להם צלחת קטנה של מזון שתרנגולים אוהבים. אומר לו המלך, למה קטנה? יש פה 70. אמר לו, אחר כך ניתן להם הכל, אבל עכשיו תכניס צלחת קטנה. הכניסו צלחת קטנה, מסתכלים מהחלון מה קורה שם. תרנגולים רואים מזון. הראשון שבא לאכול, השני מתנפל עליו, מנקר אותו, מה אתה אוכל לפניי? אני לפניך. זה מתנפל על זה, וזה מלחמת עולם יש. קורקורים, כנפיים, עפים כולם באוויר. ושניהם מסתכלים מהחלון, איפה האפרוח הסכן הזה שהוא הכנס לשם? ראו אותו, עומד מתחת אחד הכיסאות, רובץ בשקט. גם הוא רעב, אבל מה לו ולכל המאומה הזאת? יצא לשם, התנפלו עליו. רבץ בשקט. אחרי כמה דקות של קרקורים, צעקות, ריבים, כולם כבר היו עייפים, מתנשפים, שכבו על הרצפה, מתנשפים, במנוחה. האפרוח הזה הוציא את המקור שלו מתחת הכיסא, הריח שברוך השם, בתשקוט הארץ, אין יותר מלחמה, ניגש לצלחת, אף אחד לא הצליח לאכול אפילו פירור. ברך בכוונה בורא מיני מזונות, ואכל את כל הצלחת. אמר לו הרב למלך, אדוני המלך, הבנת את התשובה? אמר לו, אתה שאלת, איך 70 אומות העולם, עם ישראל, השתלט על כל העולם? זה נשמע לא הגיוני. אבל ראית מה קורה? כשהקדוש ברוך הוא רוצה, נותן להם שיריבו אחד עם השני. אנחנו אפרוח, תחת הכיסא, לא מתערבים. אבל כשהכל יסתיים, אתה תראה שעם ישראל יוצא, עם המלך היהודי, המלך המשיח, שהוא בן אחר בן עד דוד המלך, הוא עצמו יהיה המלך של עם ישראל. כשיתחיל לדבר, כל העולם יעריץ את חוכמתו. ואז מה קורה? מהפכות בצרפת, אנחנו רוצים את המלך היהודי, דמוקרטיה. מהפכות בארצות הברית, באנגליה, במצרים, בלוב, באיראן, עד שהוא הופך להיות המלך של כל כדור הארץ. ואז לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו עוד מלחמה. מה זה וכיתתו חרבותם לעתים? עת, חופרים איתו באדמה. חרב זה כלי מלחמה, זה משל. קור אטומי, בנו אותו בשביל פצצות אטום, יעבור הסבה להפקת חשמל. לצורכי שלום. ולא יתאמנו יותר. היום כל מדינה, אפילו כשיש שלום, רוצה צבא, כי מפחדת מה יקרה אם תפרוץ מלחמה. אבל אז מישהו יפחד ממלחמה? יש מלך אחד על כל העולם. אין מדינה שמפחדת מהמדינה השנייה, כי המלך שלי הוא גם המלך שלו. ואז מגיעים באמת לשלום אחדותי, שבו
הנשמות חוזרות לגוף, גן עדן העליון חוזר ומתמזג עם העולם הזה, וכל אדם חי בתוך גוף בעולם הזה בתחיית המתים, ומתענג על השם כמו בגן עדן העליון, כל אחד לפי מעשיו ולפי מאמציו, כשהוא נמצא בתקופה הזאת של זמן העבודה, עד אותו זמן שזה זמן קבלת השכר.